מה המצב, בני? מה המצב, בני? בני יהודה, בני שמעון, בני אדם, בני אנוש. מה המצב, בני אנוש? שמו, שיניתי לוקיישן. אני עכשיו נמצא באולד סיטי, באר שבע. רחוב החלוץ. פה ליד. אני יושב בדיוק על הספסל. בין החלוץ לבין בית הבירה. לבין מה שנקרא הבית הטורקי. אני יושב בין שלוש נקודות צדיק. נקודות ציון. אני אומר לעצמי, מה נסגר? שמיום רביעי, שיבוא, יש ערב נורא מרגש. אני מנגן עם הרכב שנקרא הרכב להקת העדים. זאת להקה מיתולוגית מבאר שבע. שהם התחילו לעבוד הרבה לפני שאני נולדתי בכלל. ב-1972, אפשר לראות אותם ביוטיוב. ואני גיטריסט מלווה. אני רוצה להגיד לכם, תענוג להיות גיטריסט מלווה. לא לשיר. לא לעשות סולואים. רק קצב בגיטרה. זה אחד הדברים שאני תמיד גם אומר לתלמידים שלי. גיטריסט אמיתי. גיטריסט טוב, גיטריסט מוכשר, חייב לדעת אקורדים וקצב, בסיסים. לזה גם רואים שהנדריקס היה כזה גיטריסט טוב. פשוט לדעת ללוות. כשאתה מלווה רק עם אקורדים, אתה צריך לחזור על אותה תנועה רפיטטיבית, או לחזור על אותה תנועה באופן רפיטטיבי. וזה מגניב, וזה שם אותך מאחורה, ואני שם, מה זה נהנה? מה זה נהנה להיות שם בבקראונד? זה עושה לי את זה. יום רביעי ברחבות המוזיאון. אחרי זה יש לדעתי הופעה של דני סנדרסון. וזהו. יהיה. אני מחזיר את השידור לעמדת השיגור. שיהיה לכם גוד שבס. תאכלו דגים. דג ביום דג מציל מדג.